הדג הוא יצור קטנטן, שנמצא כמעט בכל מקום. יש חיידקים במים, באדמה, וגם בשמיים. יש חיידקים בתל אביב, וגם בגבעתיים. יפה. יש חיידקים בקיבוצים, ובדרך לירושלים. יש חיידקים ביוגורט, יח, ובמלפפון חמוץ. יש חיידקים בגבינה צהובה, גם בפנים וגם בחוץ. יש חיידקים על הידיים, יש חיידקים גם באוזניים. יש חיידקים בין השיניים, וגם בין אצבעות הרד. ילדים, יש חיידקים בין השיניים? כן, זה אנחנו יודעים. אנחנו יודעים מה לעשות? כן! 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 יש מפרשת עם השושת. לא שומע! יש מפרשת עם השושת. יש מפרשת עם השושת. עכשיו אתם רוצים לדעת מתי לצרצר וכמה פעמים? מתי מלא? 8 פעמים בכל מקום. בוקר בערב, פעמיים ביום. בוקר בערב, פעמיים ביום. 8 פעמים בכל מקום. אז אנחנו ממשיכים. לפני הרבה שנים גר בהולנד איש ושמו אנטון. הוא היה האדם הראשון שגילה שיש חיידקים. עד אז בכלל לא ידעו שהם קיימים. למה לא ידעו? כי חיידקים הם כל כך כל כך קטנים. בעזרת מכשיר מיוחד ששמו מיקרוסקופ, אנטון הצליח לראות חיידקים קטנטנים, כאילו היו ממש גדולים. זוב רב המיקרוסקופ כזה גם? מצוין. אך נשאר כזה קטן, כמובן. הנה, ולמראה את התמונות. אז מה הגודל של חיידק קטן? כזה קטן. לא, הרבה הרבה יותר קטנטן. בוקר, בערב, פעמיים ביום, 8 פעמים, בכל מקום.